כשבאנו לארץ גרתי קרוב בבית, אתה רואה, יש משהו עם כיפה כזאת, עגולה, פה? כן. אז הבית לפניו שעומד ב-90 מעלות, שם גרנו. באיזה גיל היית? בגיל, בין 9 היינו, ב-64 הגענו לפה, גרנו עד שנת 70. שם המבנים הגדולים, התחלת זה הבית ספר, שם למדתי. אז יש לך נוסטלגיה. יש נוסטלגיה, כן. איפה אתה מציע להשקיע פה? פה הכי שקטים. פה גרתי בבניין הזה. בבתי עלמין אתה יכול להשקיע היום, החלקות. זה הכי יקר. מחירם עולה, אבל זה מסוכן, אפשר להתחסל.